בחיים שלהם. יש להם כמה דיאלוגים מאוד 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 רלוונטיים. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם בקיצור רב כמובן את המסע הגדול שאני עברתי, ואני מצאתי שאפשר בעצם לעקוב אחרי 4 תחנות או 4 שלבים שמובילים בסופו של דבר למשהו מאוד מאוד משמעותי. התחנה הראשונה, אני קראתי לה כמיהה בשפתו של סמך יזהר, או כיסופים בשפתו של רבי נחמן. התחנה השנייה תהיה השתהות או התבודדות. התחנה השלישית תהיה התבוננות, ואחר כך חוויה של התגלות. אל תפחדו מהמושגים האלה, אנחנו תכף נפרק אותם, ותראו שזה בעצם רלוונטי לכל בן אדם בעל נשמה ונפש. תראו, זה סמך יזהר באחד הרעיונות, לא איתי, אבל הוא העיד שהמשפט הזה, זה המשפט הראשון שהוא כתב, ואנחנו אומרים שהספר הזה זה 1147 עמודים, והוא טען שהוא כתב את המשפט הזה, והוא ידע שכל הספר צריך להוביל אל המשפט הזה. הוא לא ידע עוד מה בדיוק, אבל זה המשפט שאיתו הוא התחיל את הספר. ותראו את המשפט האחרון הזה. הרחק כגביה, אין קץ שמה, מעבר כל יכולת, נפתחה סוף סוף התכלת השלמה, הקלה, הלא נפגמת כלום, והייתה קוראת אליך עד כי נשתאגו קרביך אליה. נשתאגו קרביך אליה אל התכלת התמימה והשלמה. זאת אומרת, בעצם אי אפשר לתאר איזושהי כמיהה אקסטטית, סוערת יותר מאשר להגיד את הדבר הזה, שאתה רוצה להגיע אל הדבר המופלא הזה, אל השמיים הכחולים, השלמים והלא נפגמים. זה בעצם ממש להיות חוויה מיסטית. ועוד כדי לחזק את זה, המוטו לקרח הראשון של ימי צקלג, זה קטע משיר של ווט ויטמן, שהוא כותב שם, זה המוטו, הו, הסתער למקום שם יש מרחב למדי, ואוויר למדי, סוף סוף, כאילו הוא מחפש את המרחב, הוא מחפש את הנשימה הרחבה, הוא מחפש את המקום הגדול הזה, ויש לסמך יזהר ביטוי שחוזר בכל היצירות שלו, שנקרא אל הפתוח, אל הפתוח. כל הזמן הדמויות שלו שואפות וכמהות, בכל להט נפשן אל הפתוח, אל הפתוח. יש לו גם איזה סיפור מאוד יפה על סוס שבורח מהאורווה, סיפור שנקרא הנמלט. והוא מצליח לברוח אל הפתוח הזה, ויש שם איזה ילד שכל הזמן עוקב אחרי הסוס, והילד הזה בנפשו הוא דואר עם הסוס הזה אל הפתוח, אל הפתוח. הכרך השני הוא לקח ציטטה ממייקובסקי, וזה רק השורות האחרונות של השיר, שהוא כותב, שיהא כוכב ויהי מה, יישבע, לא יוכל לשאת את ייסורי האין כוכב. זאת אומרת, זה לא מין רוחניות כזאת שאתה נורא רוצה להרגיש בהיי וכזה נפלא. כל הכמיהה הזאת, זה כמיהה שבאה מתהום, ממצוקה, מנסיבות חיים, ואתה רוצה לנשום, ואתה רוצה לראות, ואתה רוצה להתבונן, ואתה רוצה לחוות את הנפש שלך. זאת אומרת, מה שקורה לגיבורים של סמך יזהר, שהם כמו בסיפור של ביאליק, שהם הולכים בשיירה כולם, ויש את הדמות של הפלאי הזה, שהוא גם הולך בשיירה, והוא גם כל הזמן בצד מתבונן, ויש לו פרספקטיבה אחרת, כי הוא לא יכול ללכת רק בשיירה. הוא חייב גם את המקום הפנימי שלו, הוא חייב את הנשמה שלו, את הנשימה שלו, לצאת כל הזמן. וזה מתוך רעיון שהיה לי איתו, הוא אמר לי, מהות החיים היא לחפש ולחפש, ולמצוא, ולחפש הלאה, ולא למצוא. אולי זה, ולהישאר בצמא בלתי מרווה. זאת אומרת, זה לא להגיע לאיזשהו דבר, זה לא, החיים האנושיים, זה לא, הוא אמר לי בשיחה, תראי, אם אתה רוצה ללמוד להיות רופא שיניים, ואתה מצליח להיות רופא שיניים, אז עשית את זה, אז הגעת. אבל בן אדם, אבל לא לזאת הכוונה. הכוונה היא באמת,
הכמיהה הזאת למשהו שתמיד נמצא מעבר, היא אינסופית. זה לא שבאמת אתה יכול להגיע רק לרגע. ואני תכף אדבר על זה, אתה יכול להגיע רק לרגע. אבל בעצם החיים האנושיים, כדי שתהיה להם תנועה, הם כל הזמן במהלך כזה של ללכת ולחפש ולמצוא, ואז להמשיך ללכת, וכל הזמן להיות בצמא הבלתי מרווה, כי זאת הנשמה. והמשפט הזה, שאומר אחד החיילים, קונחיית העולם הומה כמיהה, ייחולים מתייפחים בבשרך. תראו, אין סוף למשפטים מהסוג הזה שהחיילים מבטאים. התחושה הזאת היא שהעולם רוטט, כאילו העולם הוא איזו קונחייה ענקית, והתחושה הזאת של הכמיהה האינסופית, במיוחד אנחנו יודעים של אנשים צעירים בראשית חייהם, שפשוט מרגישים את התאווה הגדולה אל החיים עם הכמיהות הגדולות. ביטוי אחר מאוד חוזר אצל סמך יזהר זה הכמיהה אל האחרת. ואתה רואה פתאום חתיכות נוף, אור שמש ועננים, או עץ נע ברוח, ורוצה להשתולל או לבכות. אתה נזכר שיש גם אחרת בעולם. ואז תתפרץ החוצה, אל השמש, אל העץ, אל האדמה מהסביבה, אל גחלת האדם שטרם כבתה. זאת אומרת, החיים הרבה פעמים מרדימים אותנו. הם מכבים את הנפש. ודרך אגב, גם לאנשים מאוד מאוד עסוקים, שנראים לנו מאוד מאוד טרודים, הנפש שלהם לא בהכרח נפש אקטיבית, נושמת, שיוצרת וכולי, והוא בעצם מרגיש את החיים. להפך, לפעמים אנשים, ויש מאמר נורא יפה שקלצ'קין פעם כתב, לא משורר, על האנשים העסקנים האלה, שנפשם הומה והומייה והכל, אתם יודעים, רעש וקשקוש ורעש וקשקוש, בעצם בתוכם הם מרוקנים לגמרי. הנפש פשוט, גחלת האדם, אתה צריך לשמור עליה על ידי זה תצא החוצה, תצא לעולם. כל הזמן הכמיהה הזאת לצאת תרתי משמע. וזאת הכמיהה אל האחרת. לא, עכשיו, מה שהוא מדבר שם, זה לא סתם לצאת ולא סתם געגועים, כי החיילים שם מאוד מתגעגעים הביתה, מתגעגעים לחברה שלהם, מתגעגעים הביתה, להורים שלהם, מתגעגעים. אבל כל הזמן יש שם דגש שזה לא סתם געגועים. זה לא הגעגועים באופן הזה שאנחנו מתגעגעים למישהו או למשהו כפי שאנחנו מכירים, אלא על פתח המרחבים מתרחקים הרבה יותר משאפשר להשיג מראש. שלא לדבר על קוצר היד הנואש מלקרוא להם בשם. אתם מבינים שהחוויה הרוחנית זה חוויה שאי אפשר להגדיר אותה. זה לא חוויה שאפשר לתת לה שם, זה פשוט תחושה אנושית עמוקה שאתה רוצה יותר. לא במובן של התרבות שלנו שרוצים יותר, במובן הזה שיהיה לנו יותר דברים ויותר חוויות ויותר גדול ויותר והרבה וכולי, אלא יותר ממה שהחיים שאנחנו חיים אותם כאן ועכשיו בעצם מציעים לנו. והתחושה של האדם היא בעצם התחושה שאומנם אני סופי ואומנם אני מוגבל ואומנם יש נסיבות, אבל תמיד יש תחושה, ויש פה בקהל כמה אנשים שאני מכירה טוב שגם אנשים יוצרים, התחושה באמת שתמיד יש משהו יותר, יש משהו נוסף, שאנחנו כל הזמן נאבקים לגעת בזה, להגיע לזה, להציץ אל העולם הזה. הם מתגעגעים אחרת, חולמים הרבה יותר. ויש הרבה מאוד סוגים של כמיהות, אני לא אתעכב על כולם, אבל הכמיהה הזאת היא כמיהה שהיא בעצם נובעת מעומק הנשמה. הכמיהה הזאת היא גם כמיהה אל ידיעה, יודעים פתאום מהו עצם גלעינו של עולם, ומהו העושר לדעת את הגלעין. זאת אומרת, את הדבר הזה שהרבה יוצרים והרבה אנשים ניסו להגדיר אותו. מה זה הדבר הזה, המקור של החיים שלנו? אני הייתי פה בהרצאה של מיכה אלקורי, והוא דיבר על בעולם הפיזיקלי, איך הפיזיקאים ניסו למצוא את היסוד שעליו בנוי העולם. אם זה פעם היוונים אמרו הכל מים, הכל אדמה, הכל זה, או אחר כך האטום. תמיד יש איזו כמיהה לדעת את המקור, רות, את כתבת על זה בכל מיני כתבים שלך שציטטת, את המקור. סמך יזהר קורא לזה את המקום הראשון. בספר שלו הביוגרפי מקדמות, הוא בעצם המשפט הראשון של הספר, הוא כותב כך:
היכן הוא המקום הראשון? הראשון. זאת אומרת, אנחנו גם כל הזמן מחפשים את זה בילדות שלנו, באישיות שלנו, בחיים שלנו. מהו מקור הנפש שלנו? זה דבר שתמיד סקרן, והחסידות מלאה בכך. אם זה שורש העליון, אם זה שורש הנשמות, אם זה ראשית החוכמה. כל הזמן להגיע אל המקור, כל הזמן להגיע אל השורש. זה דבר וכאן הוא מדבר, פתאום יודעים את הגלעים, וזה העושר הגדול.